אוקיי, חברים, פרק רביעי של Serpent Resurrection. אנחנו עכשיו בדיוק לקחנו מפה את המפתח, את הסילבר קי, ומפה נתקדם לקחת את הנשק השני שלנו. השלישי יותר נכון, כי כבר לקחנו את הסרפנט סטאפ, שיורה כדורי שירוקים. פה מהנהר נתקדם ישר, להיזהר שלא לגעת כמעט במפלצות. עוד פעם, צריך לשמור על חיים בשלב הזה ולא להתעסק עם שום מפלצת, כמו למשל אלה שפה שעוד מעט ירדפו אחריי. המשחק הזה לא צוחק. מפה נרד אל המקום עם הארבעה עצים המוזרים, אבל קודם כל לקחת את הפויזן וייל ולא להתעסק עם שום מפלצת, כמו שלמשל עכשיו עוקפים אחריי מלא ווילד האונד. מכאן נתקדם לפה, נחסל שתי מפלצות רגילות ו את המפלצת הזאת. קיבלנו ממנה בג אוף גולד. וגם ממנו בג אוף גולד. עכשיו פה נמצאת מפלצת, אז אני פשוט אפתח את הדלת, אשים פה פויזן וייל, אהרוג אותה. וכנס פנימה. או, רק שנייה, עוד לא נגמר. כן, פשוט אכנס. אוקיי, פה יש לנו פורשן אוף לייף, וכמובן מאחוריי את הפיירסטורם. פיירסטורם זה לדעתי אחד הנשקים הטובים נגד כאוס סרפנטס, שזה הנחשים שיורים אש, ונגד עוד מפלצות בהמשך, כי אותם זה הורג פשוט במכה אחת. אוקיי, מפה נחזור ונשתדל להתחמק מהמערב הזה, ונתקדם עוד פעם לעבר המפל, ומשם אל הטירה. שכחתי להסביר, המנה בטריז, שזה אלו בעצם, אלה 50, בסביבות ה-50 או 40 של מנה, תלוי בצבע הבטריה. למשל מנה כחולה, כרגע יש לי 0, עכשיו קיבלתי 90, נחמד. אני צריך למכור את המג'יק רינגס שלי. ולהיזהר, אאוץ', כמה שיותר מלהיפגע. פה אין לי משהו שאני צריך לקנות. אני אמכור את הדיסק שלי, ומפה נתקדם שמאלה. בבית הזה כבר היינו, אז אני כבר לא חושב על להיכנס אליו עוד פעם. זה הבית שמצאנו בו את הברונסקי. ומפה יש שתי כניסות אל הווילג'. כל כניסה זו אותה כניסה, הם הביאו אתכם לאותה מקום. מפה התחילה המוזיקה המוזרה והמפלצות המכעיסות.
תמיד לחפש פה, כי למשל מצאנו פה אמיולט אוף וורדינג ופויזן וייל, אלה דברים מוחבאים שיעזרו לכם בהמשך. עוד זאבים. ופה יש עוד זאבים. אני רק רוצה לחסל פה את כל המפלצות כדי שלא יהיה לי בעיות לעבור, אבל לפני שאני אתקדם אני רוצה לקחת את כל ה... כבר התחילו איתי. וואו, אוקיי, ניקח את הקריסטל וייל, עוד בלו מנה קיוב, עוד בלו מנה קיוב. ו... וואו, עליתי רמה, לקחת את שתי הפוז'ן אוף לייף, אילבן בוטס ו... לטר גריבס. עכשיו ניכנס אל הווילג' הול. ומפה ניקח את ה... בלו מנה קיובס. ונתקדם להמשך. אוי לא, הייתי צריך לדעת שהם יהיו פה. את הדלת הזאת אני לא יכול לפתוח כי אין לי את המפתח הדרוש. ראיתם שאפשר למות פה בכזאת קלות? מזל שנשמר. פעם בוא נעשה את זה מהר. נשתמש בכמה שיותר מנה בשביל לשמור על החיים שלנו. אני צריך למלא עוד חיים. זה טוב. בלו מנה קיובס.
קריסטל וייל. וגרין מנה קיובס. גם זה רק יכול לעזור. לטר גרייבס ואבן בוטס. אוקיי. ואת הבאות שכבר לקחנו, ובלו מנה קיובס, ובואו נתקדם מהר. רוב הבתים פה, אם לא כל הבתים פה, דורשים מפתחות בצבעים אחרים, לא כמו שיש לנו. אוקיי, מפה בעצם הגענו. אז לא פתחנו את החדר הזה של הספרייה. ופה יש לנו Enchanted Bracelet, ונצא מפה ונתקדם. פה יש לנו קריסטל וייל וטיים בומב אוף די אנשנטס. עכשיו צריך להיכנס לפה. אני מקווה מאוד שיש לי טורץ', כי אם לא זה יהיה הרבה יותר קשה ממה שאתם חושבים. ולא, אין לי טורץ'. בואו ננסה לעלות את הגמא. או, מצטער על האיכות הגרועה, אבל פה אין צורך להתעסק עם המחברושים, הם לא אלה שיציקו לכם בשלב הזה, רק ה-Water Elementals, ה-Earth Elementals והטלפים, שמשום מה לא נמצאים פה. הנה הטלפים. להיזהר מהמכות של ה... אלמנטלס. גם הכבישים לא אמורים להדאיג אתכם כל עוד לא תעלו על האדמה. רק רגע. הנה זה. אמרלד קי ושתי קריסטל וייל. עכשיו רק לצאת מפה. ונראה לי שעכשיו אני צריך לסדר את הגמא. דיספליי. על אחד עכשיו.
בוא רק נצא מהמקום הזה ונשמור. אוקיי, זה נראה לי מקום טוב לשמור. תודה שצפיתם בפרק הזה, מחר פרק חדש, להתראות.